ב-20 במרץ 2009. זה היום הולדת שלך? באיזו שעה נולדת? אז ב-20 במרץ 2009, דווקא קצת אחרי אחת בצהריים. השמש עוברת מדגים לטלה, קוראים לזה בעיתונים, והתחילה שנת 1388, שזאת השנה הנוכחית. הפרסים סופרים את השנים שלהם מההידרו של מוחמד באיראן. שנת 2568, אם אנחנו סופרים מעלייתו של דריווש הגדול, ויש כאלה, בעיקר בגולה, שסופרים משם. אני רוצה לספר לכם רק על מנהג אחד מתוך המון מנהגים של החג, כי יש לנו רק 10 דקות, והמנהג הזה הוא שולחן החג המסורתי. על שולחן החג המסורתי שלנו, אנחנו שמים, לשולחן קוראים סופי יחפצים, ואני אספר לכם מה משמעות השם אחרי שאתם תגלו מה משותף לכל הדברים שאני שמה על השולחן. אוקיי? בואו נראה מה משותף לכל הדברים של השולחן. מתחיל בשיר חוץ מכמה, זו תשובה מצוינת, ואני רוצה רק להגיד לכם שרמי לא שתול, ובכל זאת הוא אמר תשובה כמעט נכונה, ומבחינה היסטורית ממש נכונה. אוקיי, איך אמרנו קוראים לתבלין הזה? אוקיי, שיעור פרסית. שיעור. סיר. סיר, תגידו? סיר. שומת. סל, כן. סל. סיר. סיר. עם חיוך, סגה. ומכיוון שלא היה לי סומבול, אז שמתי סרד. בארצות הברית, אם חסר אחד המרכיבים, אפשר לשים סטק ואפשר לשים סקוגטי. הכל בסדר, כל עוד זה מתחיל. לכן קוראים לשולחן סופרי הפצים, שולחן שבעת הסינים. הכל פה מתחיל באוקסים. ולמה כל כך התלהבתי מהתשובה של רמי? כי כנראה שהמקור, או לפי חלק מהסברות, המקור למנהג סופרי הפצין לשולחן שבעת הסינים היה סופרי הפצ'ין, שבעה דברים שמתחילים באות שין. את חלקם עדיין שמים על שולחן החג. נראה לפי הזמן אם יישאר לי מקום לשים את הדברים האחרים על שולחן החג. אבל כשהאסלאם עלה, זה לפחות לפי המיתוס, אין לנו תיעוד אמיתי היסטורי לזה, אסרו על מנהג שבעת השינים, אז אמרו, אוקיי, לא צריך שבעה שינים, נשים שבעה סינים. כל דבר מכאן מסמן דברים שקשורים לשנה החדשה, או דברים שאנחנו מאחלים לעצמנו. מה מסמן הסומר? זה הלכה על פני הים. אוקיי. אמנם אולי של אנשים כהרום. אדום זה מזל, זה שמחה, זה חיים. מה מסמל הסיר? נגד העין, מעה, בריאות, אריכות ימים. ריח. ריח לא. מה מסמל הסלקה? שימור. אריכות ימים, מתינות, כי חומץ לא עושים מהיום ליום. אורניום, כן, זה... הבעיה היא שאורניום זה באלף, אבל לא קצת זה, כן? התפוח הוא עגול, הוא מסמן פריון. זה בכלל מסמן פריון. צמיחה. הדת האיראנית הקדומה היא דת מאוד אקולוגית. למשל, הם לא קוברים את המתים שלהם באדמה כי זה מטמא את האדמה. הם לא שורפים אותם. לא לגלות הסוף. הם לא שורפים אותם כי זה מטמא את האש, הם לא זורקים אותם לנהר כי זה מטמא את המים, אלא הם שמים אותם במקום מיוחד שעוף השמיים יאכל את הבשר, ואחרי שהעצמות מתייבשות בשמש חצי שנה אפשר לקבור אותם. זה לא אכזריות, א' זה לאחר המוות, ובהודו עושים את זה, באיראן כבר כמעט אין זורואסטרים, כלומר אנשים מדת איראן הקדומה. אבל גם הסעזה הוא חלק מהאקולוגיה, מהמנהגים האקולוגיים. אחרי שבועיים הסעזה כבר לא כזה יפה כמו שקניתי אותו אתמול. הוא כבר מתחיל לנבול, שלא לומר, הוא במצב נבילה מתקדם. ביום ה-13 לאחר החג יש יום שנקרא סעדה בדל, 13 החוצה, או בלשון העם, המימונה של הפרסים. יוצאים מהבית לפארקים, לפיקניקים. פרסיאדה. פרסיאדה. עוד דקה?
אוקיי, אז ממש מהר. הרווקות זורקות את השבזה הנבול אל הנהר באומרן, סולה דיגה חונה ישוהל בת שברן. רוצים להגיד את זה? לא. בשנה הבאה בבית הבעל נושאת ילד. במקום אחר. טוב, נשארה לי רק דקה, אז אני לא אראה לכם את כל הדברים האחרים שהבאתי. זה דג זהב בתוך מיכל, וביצים קשות כמניין בני הבית, ושאחר כך האבא צריך לאכול אותם, ואז מתפלאים שיש תמותה כזאת. נרות, שגם מתחילים בשיר. תודה רבה לכם. איך עושים את הלילתה?